after love. No. She doesn't believe in life after love. על הנייר הוא מאוד מסובך, יש בו המון כאילו פיצ'רים לא, והמון... לא, מה? לא. I'm so hilarious. אל תראי כל כך רצינית. ספרי בדיחה, לא יודעת. תגידי דמוקרטיה. זו בדיחה באמת. דמוקרטיה בישראל. כולנו יחד. זו בדיחה? כן, טוב, זה מדכא. נכון. ישראל, מחירים מטורפים, היבואן הצרכן. אתה מאוד קול. יצאנו ראש בראש מול הקולה הנמכרת ביותר. פטריות שחר. פטריות שחר. תמיד האשימו אותו בהכל, בכל הצרות שהאח הכניס אותו, ואז האח הזה, האדם היחיד שהיה לו, שהוא הרגיש אהבה וביטחון איתו, פשוט עזב. כן, כי... ואז חזר מלא שנים אחרי זה, ואפילו לא בשבילו. ואני לא אומרת שזה מצדיק, את יודעת, עבדות ורצח וכל הדברים האלה, לא. יופי. ממש לא. אבל אני זוכרת שכשראינו את משה רץ, והייתי כזה, אוי, אני רוצה לתת לרמסס חיבוק, הוא נראה ממש עצוב. אני לא מצלמת בתמונה. מצלמת סרטון. הסרט הזה? כן. זה סרוטנים. כן, האמת שהייתי עושה את זה גם ביפן. ואני רק אגיד שאני הייתי מתכתבת במייל עם אריאלה כי לא היה לי טלפון. לא מייל, התכוונתי דואר. צודקת, אני באמת אמרתי מייל. ברגע הזה אני חושבת שבמקום לעשות את הפגישות שעושים בין נשים ערביות ונשים יהודיות, היינו צריכים לעשות פגישות בין נשים יהודיות לנשים יהודיות. את יודעת, שלא חושבים אותו דבר. כן, בדוק. זה היה הרבה יותר מועיל. כן, אני לא יודעת מה יועיל בשלב הזה. אולי פשוט ללכת מכות. זה עושים זה. כן, אבל ללכת מכות כמו ילדים, כזה לתקוע אצבעות בעיניים ולבעוט במפסעה ולצבות את הפטמות. וכו. וואו. איזה אופק רומנטי.
להדליק נר של חנוכה. אמן. האור נראה חד יותר כשאת מסתכלת. האור הופך לדלת. האור הופך לדלת כשאת מסתכלת. הוא פחות חד